יש נדון מאוד מעניין. האם אפשר לכפות על הכנסת אורחים? אז יש לנו, קודם כל בדיני צדקה מצינו דין כפייה בשני מקומות, תכף נראה, אבל קודם כל נתחיל עם הגמרא. הגמרא בבבא בתרא, בדף חץ עמוד ב' כותבת ככה. קופה של צדקה נגבית בשניים ומתחלקת בשלושה. מה זה נגבית בשניים? אם אני צריך עכשיו לאסוף כסף, אי אפשר בן אדם לבד יעשה את זה. הוא חייב שיהיה אותו עוד מישהו. אבל מתחלקת בשלושה, כשאני צריך לחלק את הכסף, זה אפילו לא שניים, זה צריך שלוש. נגבית בשניים שהן עושים שררות על הציבור פחות משניים. מה זה שררה על הציבור? תכף נראה. ומתחלקת בשלושה, כמו בכל דברים שקשורים לדיני ממונות. דיני ממונות, שלושה אנשים. אז שאלת הגמרא שם, מה היא שררותה? מה זה אין עושים שררות? דאמר רב נחמן, אמר רב בר רבוע, לפי שממשכנין על הצדקה, ואפילו היא בערב שבת. הממונים על הצדקה, הם הולכים עכשיו לגבות, הם רוצים לקחת כסף לצדקה, ואם הם מגיעים לבן אדם והבן אדם לא רוצה לתת כסף, אז הם יכולים לקחת לו דבר, למשכן אותו ולהגיד לו, אתה לא תיקח, אתה לא מקבל אותו עד שאתה לא תורם כסף לצדקה. מי יכול לעשות את זה? רק בן אדם שהוא בעל שררה, בן אדם עם כוח. איך אמר קורח למשה רבנו, תסתרר עלינו גם מסתרר. אז לכן אין עושים שררות על הציבור, פחות משניים, כמו שאמר רבי, לפי שממשכנים לצדקה ואפילו בערב שבת. אז מקשה הגמרא שמה, מה, באמת, הרי כתוב בספר ירמיהו, ופקדתי על כל לוחציו. מי שילחיץ, מי שיבוא וילחץ ויגיד תביא, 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 הקדוש ברוך הוא פקדתי, מה זה פקדתי? פקדתי בנגעים עוונם, אני אעניש אותו. ואמר רבי יצחק בר שמואל בר מרת המשמד הרב, ואפילו על גבי הצדקה. אפילו גבי הצדקה שרוצה להלחיץ מישהו מהציבור כדי לתת לו כסף, אסור לפי הפסוק הזה, ופקדתי על כל לוחציו. אז איך הוא עושה את זה? אומרת הגמרא לא קשיא. הדעמיד, עד אלו עמיד. הרשי מביא במסכת גיטין, מה זה עמיד? מה זה בן אדם עמיד? הוא עשיר. למה קוראים לו עמיד? כי אנשים כל הזמן עומדים אותו. כמה יש לו, כמה נכסים, כמה רכבים, כמה זה, לכן הוא נקרא עמיד. בן אדם שאין לו כלום, הוא לא עמיד. לא עומדים אותו. אז אומרת הגמרא בעצם, לא קשי, עד עמיד, עד אלו עמיד. בן אדם שהוא עמיד ויש לו כסף, אפשר למשכן, וגבי הצדקה יכול ויבוא להגיד לו, חביבי תן כסף, אתה לא נותן, אני משכן לך נכסים. ובן אדם שאין לו כסף, ממילא גם ככה אין מלא משכן, ואז ממילא עליו אסור, אליו אסור לך בכלל לבוא. אז זה מדבר הפסוק, ולחסתי את לוחציו. ככה מתרץ את הגמרא. ומביאה הגמרא, כי הדה רבה, היא מביאה אפילו דוגמה, רבה אך פיה לרב נתן בר אמי, ושקיל מיני 400 זוזה לצדקה. הוא כפה עליו, והוציא ממנו 400 זוזים למצוות הצדקה. זה הגמרא במסכת בבא בתרא. בשני מקומות בשולחן ערוך, מצאנו כפייה על צדקה. האחד זה בהלכות צדקה, בהלכות צדקה בעצם ממש בנושא עצמו, שם השולחן ערוך ביורי דעה כותב, כל עיר שיש בישראל חייבים להעמיד מהם גבי צדקה, אנשים ידועים ונאמנים, שיהיו מחזרים לגבות מכל אחד מה שרואי ליתן ודבר הקצוב עליו, והם מחלקים תמרות מערב שבת לערב שבת ונותנים לכל העני, ושם הוא כותב, ואז לקראת הסיפה הוא כותב שם, וכן מאמינים גבי שלוקחים בכל יום חצר ופת ומיני מאכל, ומחלקים את הגיבוי לערב בין העניים, ונותנים ממנו לכל עני פרוסת יומו, וזה נקרא תמחוי. ואז כותב השולחן ערוך, מעולם לא ראינו ולא שמענו קהל מישראל שאין להם קופה של צדקה, אבל תמחוי, יש מקומות שלא נהגו בו. השח כותב, מה זה חייבים להעמיד? כל עיר שיש בישראל חייבים להעמיד מהם גבי צדקה, אומר השח, והיו כופין זה את זה להכניס להם אורחים ולחלק להם צדקה. זה כפייה בהכנסת אורחים. מגיעים אנשים, אתם חייבים לדאוג להם, איפה שהם מתארחים, איפה שהם אוכלים, וגם כסף צריך לדאוג להם. אז זה מקום אחד. המקום השני, הוא מופיע בדברי הרמ"א, בהגהות על השולחן ערוך, בחושן משפט, בהלכות שותפים בקרקע. שם כתוב, כופין בני העיר זה את זה, אפילו מיעוט כופין את הרבים, לעשות חומה, דלתיים ובריח לעיר. לעשות בעצם העיר כדי לדאוג לה, צריך למגן אותה. אז הם דואגים לזה, ולבנות להם בית הכנסת, ולקנות ספר נביאים כתובים, כדי שיקרא בהם כל מי שירצה מן הציבור, בא הרמ"א בהגהות וכותב, והוא עדין לכל צורכי העיר, וכופין בני העיר זה את זה, להכניס אורחים, ולחלק להם צדקה, וליתן בתוך כיס של צדקה. אז הנה, המקור השני פה זה בחושן משפט. הגאון מבילנה, הוא כותב שהמקור של דברי הרמ"א, זה ממה שלמדנו כרגע במסכת בבא בתרא בדיני הכפייה, והוא שמה, בדיני הכפייה לצדקה, והוא שמה, הוא אומר, לך תסתכל מה כותב הראש. הראש, הוא מביא לנו עוד ציטטה מהתלמוד הבבלי, שמה כתוב, מי בעצם צריך לשלם? על מי אני בעצם יכול לכפות? אז הוא מביא תניה, 30 יום לתמחוי. אם בן אדם הוא גר בעיר כבר 30 יום, אפשר לכפות עליו שייתן כסף לבית התמחוי.
אם הוא גר בעיר שלושה חודשים כבר, יכולים לכפות עליו שייתן כסף לקופת הצדקה של העיר. ושישה לכסות, שישה לכסות זה לבגד. אם הוא גר שם חצי שנה, אפשר להגיד לו, חביבי, אנחנו עכשיו עושים כסף לבגדים, אתה צריך לתת לנו. תשעה לקבורה, לבית הגברות, כל מיני דברים שצריכים לעשות, וכל הדברים האלה, אם הוא גר תשעה חודשים בעיר זה לקבורה, ושני מסר לפסי העיר. מה זה פסי העיר? זה כל הדברים שקשורים לעיר, מדרכות, לשים את החומות מסביב לעיר, כל הדברים העיקריים של העיר. ולמה הגר"א מפנה אותנו לדברי הראש? הוא מפנה אותנו לדברי הראש, למה? כי מדברי הגמרא מוכח שלא רק שיש חיוב תשלום, אלא הראש אומר, לא רק שהם חייבים לשלם, יש גם סמכות של כפייה, של אכיפה וגבייה. יש גם סמכות לא רק שהם צריכים לשלם, אנחנו יכולים להטיל עליהם אנשים שיכפו מהם ויקחו מהם את הכסף וכוח. זה ההלכה כשלעצמה. אומר הרב בן ציון נלגזי שיחיה, מה היום? איפה היום מצאנו שקופים את הצדקה? אז הוא אומר, היום לא מצאנו כפייה על דין צדקה, אלא אם כן, קיבלו על עצמם מדרים בעיר או ביישוב להיות כפופים לכללי המקום, וממילא הם מחויבים בדבר. ואז אם יש שם כללים ועניינים שחייבים את הצדקה, אז אין בעיה. אבל למה לא מצאנו? כי בהרבה ערים, בכל מיני ערים בארץ, בכל מיני מקומות בארץ, יש כל מיני מקומות של הכנסת אורחים. יש בתי מלון, יש אכסניות, יש מקומות של אכילה. אז לא מצינו שיקפו על הדין של הצדקה, כי ממילא יש להם פתרון, ולכן אומר הרב בן ציון אלגזי, שלכן אין דין כפייה כיום. הוא הנכון לגבי הרבה.